ערב טוב, מוצאי חג הפסח הבא עלינו לטובה, בשורות טובות, ישועות ונחמות. אנחנו נתחיל בזה רבותיי, שקוראים בכל שבוע בספירת העומר, כולם בבתי הכנסת שכרגע לא נמצאים, אבל בקיץ קוראים פרקי אבות. למה קוראים פרקי אבות? כי השמש עולה, וכשהשמש עולה היא עולה, ויש בורקסים באזורים, עם ביצה, חריף, תימני, מלפפון, חמוץ, וכל מיני חריפים, ובורקסים טורקיים, וגבינה, וכל מיני עניינים. לכן שלא להתאפס בעניינים של ההפרעות, שהקיץ החום, קוראים פרקי אבות לכניע את היצרה בזמן הזה, בענייני הצניעות והקדושה. אז נגיד משהו קטן לפני שנדבר בנושא של המימון הקצר, כי כולם תכף מכינים מופלטות ושבקיית וכל הדברים. כתוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ראשו ארץ, נצר מטעיים מסעדת פאר. משה קיבל תורה מסיני, מסרה לישוע, ישוע על זקנים, זקנים ואין ואין מסורת גדולה, אמרו שלושה דברים מתונים בדים, המתלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. קודם כל, כל ישראל יש להם חלק, חלק לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. ההתחלה זה בא ממסכת סנהדרין שכותבת שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. מה הסיבה שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא? מה הסיבה? שנאמר, ועמך כולם צדיקים. אז מה אנחנו לומדים פה? שהסיבה שאנשים זוכים לעולם הבא, בגלל שכולם צדיקים. לא חלקול פה בין דתיים ללא דתיים, לנשים, לגברים, לילדים. כתוב, ועמך כולם צדיקים. כל עם ישראל צדיקים. ואנחנו רואים את זה רבותיי. שיהודי, שגם לא שומר תורה מצוות, רואה ספר תורה, כולו מתרגש, כולו מחבב, מגיע לכותל המערבי גם שהוא לא דתי, בורא עולם, מתפלל באמונה, אומרים לו, תשים את הטלית, שם עליו, שים את התפילין, שם עליו את התפילין. אומרים כל איזה יהודי מסכן, צריך לתת לו צדקה, הוא נותן. אומרים לו, יש לזכה פה, תעזור, עוזר. הפסוק אומר, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כולם, גברים, נשים וטף, דתיים ולא דתיים. חופשי כיפות ולא חופשי כיפות, כולם. למה? ועמך כולם צדיקים. כל יהודי יש בו נשמה, יש בו ניצוץ אלוקי. לכן, כולם יש להם חלק לעולם הבא. אין אחד שאין לו חלק לעולם הבא. למה? ועמך כולם צדיקים. ככה מתחיל פרקי אבות, שכל יהודי יש בו נשמה תאורה בתוך הגוף שלו, נשמה קדושה. לכן הוא אומר בבוקר בברכות השחר, גם אם הוא לא שומר תורה ומצוות, הוא אומר, נשמה תאורה שנתת בי, נשמה תאורה שנתת בי. אבל הוא לא דתי, הוא לא שומר תורה ומצוות, מה הוא משקר? חס ושלום, הוא לא משקר. הוא אומר, נשמה תאורה שנתת בי. את הנשמה אי אפשר להרוג, את הנשמה אי אפשר להשמיד, אבל את הנשמה אי אפשר ללכלך. ואם הנשמה מלכלכת, לא קרה כלום. עושים תשובה, לחזור בתשובה ולראות את האור המאור שבתורה מחזירו למוטב, עושים תשובה, מתחזקים, חוזרים למסלול. כן רבותיי,
בכל יהודי מוטבעת נשמה, שהוא יכול להגיע איתה לדרגות, מתי יגיע או מעשה אל מעשה אבות, יכול להגיע לאיזה דרגות שהוא רוצה. הוא רק פשוט צריך לקחת את עצמו בידיים, ולהחליט שהוא מתחיל ללמוד תורה, והוא מתחיל לשמור שבת, והוא מתחיל לעשות מצוות, והוא יצליח. אז ועמר כולם צדיקים. אז כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. מה הסיבה? כתוב הפסוק, ולא יידח ממנו נידח. מה זה לא יידח ממנו נידח? אבא שבשמיים לא יפספס שום נשמה. בורא עולם אוהב את כולם. בורא עולם שמח עם כולם. גם אבא שיש לו ילדים כאלה וכאלה, אפילו ילדים קצת בעייתים, הוא אוהב. זה ילדים שלי. אוהב את כולם. הוא לא עושה סלקציה בין הילדים, גם אם הם כאלה וגם אם הם כאלה. לכן בורא עולם אומר, כל ישראל יש להם רק לבא, כל עם ישראל יזכה. למה? כי עמך כולם צדיקים. כל יהודי יש בו צדקות, כל יהודי יש בו גמילות חסדים, כל יהודי יש בו מצוות, כל יהודי יש בו הרבה דברים טובים. לכן צריך לנצל את זה שיש לנו נשמה טהורה בגוף ולהפעיל את האורות העליונים שיתנו כוח. וזה על ידי תורה ומצוות ומעשים טובים, זה מה שיתן כוח לנשמה שבגוף להגיע לאיפה שצריך להגיע. זה הפרקי האבות, כך הוא מתחיל. וככה זה הולך. שנה הראשונה שאמרנו זה משה קיבל תורה מסיני, משה רבנו קיבל את התורה מהר סיני. אז כל התורה באה מהר סיני. לכן שאדם קורא תהילים, חומש, משנה, הוא קורא תורה שבאה מהר סיני, תורה שבאה מהעולמות העליונים. זה לא פשוט בכלל, רבותיי, לא פשוט. לא פשוט בכלל. בקשר למימונה, לשון אמונה, אנחנו מצאים מוצאי פסח, שבו מימונה זה לשון אמונה. המימונה האמיתית שהייתה במרוקו היא הייתה ככה. עם ישראל הם נמצאים במרוקו בגלות. מרוקו זה גלות. כל חוץ לארץ זה גלות. כתוב בניסן נגאלנו, בניסן עתידים לגאל. כשהיה יוצא מוצא פסח והמשיח לא בא, אז היהודים במרוקו היו לובשים ג'לביות ובגדים יפים ושמים מוזיקה ועושים אוכל מופלטות, שבקיאט וכל הדברים, והרבנים היו הולכים מבית לבית, וגם אנשים היו הולכים כל הלילה מבית לבית, וכל בית היו שרים שירים ומודים לבורא עולם. ואוכלים דברי ואומרים דברי תורה בבתים, ואוכלים ושותים ומחזקים את עצמם בשירים ותשבחות לבורא עולם. וממונה לשון אמונה, ממשיכים להאמין שאף על פי שפסח יצא ומשיח לא בא, בעזרת השם הוא יבוא. אז בשחזק את עצמם בגלות הם היו עושים את הממונה. ממונה לשון אמונה, שאף על פי שהמשיח עוד לא הגיע, אנחנו נמשיך להאמין שהוא יגיע. ואיך אנחנו מראים את האמונה שלנו שבאמת היא אמיתית? בזה שאנחנו עושים שירים ושרים ורוקדים ועושים אוכל ושתייה ומודים לשם. זה מימונה לשון אמונה. אז בעזרת השם, אצלנו המרוקאים אומרים, תרבחו ותסעדו, שכולם ירוויחו ויסעדו. ובעזרת השם, יהיה ביום הזה ברכה לכל עמו ישראל. כולנו נתחזק מהמימון הלשון אמונה,
בקדוש ברוך הוא, בתורה ובמצוות, שהמשיח יבוא במהרה בימינו. בישועות וברכות. אז עכשיו כולם עדיין מחכים למופלטות. אנחנו נעשה את התפילה הקצרה, בזריז, ונעבור. אבינו מלכנו, עתנו לפניך, רחם עלינו. אבינו מלכנו, חתן. אמן. אבינו מלכנו, מלך לאתה. אמן. אבינו מלכנו, עצה אמן, אמן, שמך. אמן. אבינו מלכנו, חדש עלינו שנה טובה. אמן. אבינו מלכנו, בתם עליהם פה גזירות קשות ורעות. אמן. אבינו מלכנו, בתם על שבות צודנו. אמן. אבינו מלכנו, עבר הצעת אוהבינו. אמן. אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, כנדה במהם, רב שום מסיעה ראש למגפה. יצר הרב עולם אמנר איתך. אמן. אבינו מכנו שלח רפואה שלמה לכל עולי עמך. אמן. אבינו מכנו מן המגפה מן עלתך. אמן. אבינו מכנו זרוק יעבר לנו. אמן. אבינו מכנו מחול וסלב על עבודותינו. אמן. אבינו מכנו כאבו וסלד עינינו. אמן. אבינו מכנו חוק בעמך מחייב הפשן נגן עיניך. אמן. אבינו מכנו זוכר זכות אופניך. אמן. אבינו מכנו צבאנה משועה בקרוב. אמן. אבינו מכנו מכן שר עמך. אמן. אבינו מכנו כן שייך. אמן. אבינו מכנו עוננו עלינו. אמן. אבינו מכנו עשרים תשובה זמן בניך. אמן. אבינו מכנו שבא כל ירוזל עלינו. אמן. אבינו מכנו עושה אמן עלינו מעננו. אמן. אבינו מכנו כבר מרוצות תפילתנו. אמן. אבינו מכנו עד שמנו יקם לפניך. אמן. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מעלה, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני יושיע נא, אדוני יושיע נא. אדוני יושיע נא. אנא אדוני יושיע נא. אנא אדוני יצליח נא. אנא אדוני יצליח נא. אנא אדוני יצליח נא. אנא אדוני יצליח נא. ענינו אלוהי אברהם, ענינו. ענינו אלוהי אברהם, ענינו. ענינו פחד יצחק, ענינו. ענינו פחד יצחק, ענינו. ענינו אביר יעקב, ענינו. ענינו אביר יעקב, ענינו. ענינו מגן דוד, ענינו. ענינו מגן דוד, ענינו. משגב האימהות, ענינו. ענינו, משגב האימהות, ענינו. ענינו, עזרת השבטים, ענינו. ענינו, אל הדרבי מאיר, ענינו. ענינו, בזכות עד רבי שמעון בר יוחאי, ענינו. ענינו, בזכות עד רבי שמעון בר יוחאי, ענינו. ענינו רחום וחנון, ענינו. בעזרת השם שיהיה בשורות טובות, שהקדוש ברוך הוא בזכות התורה הקדושה, משה קיבל תורה בסיני, בזכות התורה הקדושה, שמע תפילתנו, רפואה שלמה לחולים, שורות ברכות והצלחות, שיותר ברכות תסעדו, יהיה ברכה והצלחה בזכות המימונה הזאת, שיחזק אותנו ואת כל בית ישראל באמונה. כי בא חבקו והעמידם עליך צדיק באמונתו יחיה. צריך להתחזק רק באמונה. רק באמונה. על ידי אמונה נלמד תורה, על ידי אמונה אין לנו פרנסה, על ידי אמונה בבורא העולם נגיע להכל. ונבין שהכל מיתו יתברר. רק אמונה שמחזק אותנו בזכות התורה הקדושה, אותנו ואת נשינו ובנינו ואת כל בית ישראל באמונה שלמה, בעזרת השם, בישורות וברכות הנרצון והנאמן.